תודה רבה, ריקלין, שתהיה שנה טובה. הערב בחדשות 20, נתניהו, גנץ, אדלשטיין וגמזו יצאו בהצהרה משותפת בתום סיור במטה פיקוד העורף עם ההצהרה, רוצים להימנע מסגר, אבל לא לעולם חוסן. פרופסור איתמר גרוטו, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, יהיה איתנו אחרי שהבנו מה הם לא מתכוונים לעשות סגר, נשאל מה הם כן מתכוונים לעשות. שבועיים אחרי הרצח של הרב שי אוחיון, זיכרונו לברכה, אלמנתו הדס תהיה איתנו בהמשך, וגם, אם תמיד חלמתם להיות חלק ממי שמדווחים חדשות, אפליקציה חדשה יכולה להפוך כל אזרח מעורב לכתב חדשות שמשדר שידורים חיים, כאן בערוץ 20. חדשות 20, מתחילים. לפני כשעתיים כינסו סוף סוף מסיבת עיתונאים ארבעת האנשים שאמורים להתוות את המדיניות למלחמה בקורונה, נתניהו, גנץ, אדלשטיין וגמזו, בניסיון אולי להראות מנהיגות ומשילות ושהמושכות בידיים שלהם, הנה כמה מהדברים. החלטנו עכשיו לנקוט צעד לבלימה, סגר על 40 ערים אדומות, זה 10 ערים שהצטרפו ביממה האחרונה, ולפי החוק חייבים גם לשמוע אותם, להיוועץ איתם, עם כל אחד ואחד, לעשות לו שימוע והיוועצות, ולכן היה צורך בעוד 24 שעות כדי להשלים את המהלך הזה. בהמשך השבוע אנחנו נתכנס, קבינט הקורונה, נקבל עוד החלטות חשובות, להכין את מדינת ישראל, כדי שנוכל להתמודד באמת עם אתגרי הבריאות והכלכלה. אני יודע שההחלטות הללו כרוכות במחירים כלכליים ואישיים לא פשוטים, ואנחנו ניתן לכך פתרונות. ואני רוצה להגיד משהו נוסף. לצערי, פוליטיקאים מנצלים את המגפה לצרכים פוליטיים וקוראים לאי ציות להנחיות משרד הבריאות וגם לאי ציות למשטרה. וזה אנרכיה. מה עם הזכויות של אזרח או אזרחית שיש להם במקרה מחלת סכרת או אולי איזושהי מחלת ריאות? אני מציע שכל אחד וכל אחת יסתכל במראה, ייקח 5 דקות מסדר היום ויגיד לעצמו או לעצמה איך הוא מתייחס למגפת הקורונה. כולנו עם אחד, עם המורכבות שעוברת על החברה הערבית, עם המורכבות שעוברת על כלל מדינת ישראל, וכן אני גם מתנצל בפני החברה החרדית אם היא הרגישה שאני, אנחנו מסמנים או קובעים ערים אדומות. לא, זה לא שום דבר כנגד, אלא רק אמצעי לתת לכולנו את האפשרות להילחם בקורונה. אלעד ביטון רוזן מצטרף אלינו, ערב טוב. ערב טוב, סער. מה בעצם הבשורה? שמענו את גמזו מתנצל, שמענו את אדלשטיין אומר שזה חמור, וגם לחולי סוכרת מותר לחיות. טוב שהוא אומר את זה, זה חשוב, אבל זה לא חידוש. מה הבשורה של הארבעה האלה? אז לצערי, ואני מאמין גם לצער אזרחי ישראל, אין בשורה. הערב הייתה הצהרה לראשונה שבאמת כללה לפחות את הארבעה שבאופן רשמי אמונים על ההתמודדות עם המשבר. סוף סוף אנחנו רואים גם את שר הביטחון נכנס לתמונה ובעצם מוסר את דבריו בפני התקשורת לאחר ראש ממשלת ישראל. לא נאמר שום מסר מלבד מה שכבר ידענו. וגם מלבד מה שלא. כלומר, אנחנו נימנע מסגר, אנחנו לא הולכים לסגר, גם הם דחו את הסגר הלילי ביממה, כן. גם הפכו אותו מסגר לסגר לילי, הרבה, הם כל הזמן אומרים מה הם לא הולכים לעשות. הרבה פעמים דואגים להגיד לנו ולציבור שאנחנו נמצאים במלחמה. אז כמו במלחמה מסוג אחר, למשל, אל מול החמאס, שאומרים שלא ינסו אותנו, ואם הם ינסו אותנו נגיב בחומרה, אבל לא אומרים באמת, אם הם יהרגו, אנחנו נהרוג את X בחזרה. גם כאן אומרים לנו, המצב הוא מאוד מאוד חמור, אבל אם הוא ימשיך להיות חמור, ולא אומרים כמה ימשיך להיות חמור, אז אנחנו נגיב לזה בהתאם. לא אומרים לנו, מאוד פשוט, ברגע שנגיע ל-500 קשים שאנחנו נגיע משם, סגר כללי. נגיע ל-1,500 מתים, סגר כללי. לא נגיע לזה תוך עד אחרי סוכות, אין סגר.
הציבור מבולבל, ולכן גם הציבור מתקשה לתת אמון בנבחרי הציבור. כן, ואנחנו רואים את הארבעה האלה, הם מגיעים לפיקוד העורף, כדי באמת לנסות לייצר איזשהו קו אחיד, מבחינה פוליטית לפחות, זה איזשהו באמת ניסיון להראות שהם אוחזים במושכות, כפי שאמרתי קודם. בינתיים, מהאופוזיציה מתקיפים את המדיניות, ולא רק זה, גם ליברמן אומר דברים מאוד קשים היום. ליברמן אומר דברים מאוד קשים, אני בספק כמה הוא באמת התכוון למרי אזרחי, כמו שפרשנים אחרים טענו. למשל, כתב הבריאות, ירי קראוס, שהתראיין כאן מוקדם יותר, אומר שהוא דווקא מסכים איתו, כי רגע, אז אולי לפני הפרשנות בוא נשמע את הדברים שהוא אומר, הנה. נתניהו הקריף את בריאות הציבור על מזבח שמירת הקואליציה שלו. ולכן כל ההחלטות שמתקבלות הן החלטות בלתי חוקיות בעליל. אני מציע לציבור להתנהל לא בהתאם להנחיות ממשלה, אלא בהתאם לשכל הישר. טוב, אלה דברים חמורים, ואני לא חושבת שאפשר ללמד זכות על הבן אדם הזה באופן כללי, או שאולי לקראת הימים הנוראים אפשר, אבל בעניין הזה ברור שמה שהוא עושה זה לפורר את המעט אמון שנשאר לציבור הישראלי במערכת הבריאות. הם הרוויחו ביושר את חוסר האמון הזה מצד אחד. מצד שני, אם האזרחים לא יקשיבו להוראות, אז באמת יהיה פה אנדרמלות. אני יכול באמת להגיד גם מהאנשים מהסביבה הקרובה של ליברמן שהאמירה הזאת הייתה טעות, הם מודעים אליה. אבל באמת בסופו של דבר, כפי שאמרתי, אני לא בטוח אם הוא התכוון למרי אזרחי, אבל מה שכן יצא פה באמת אמירה חמורה, שגם מצטרפת לאמירות של חבר הכנסת יאיר לפיד, שאמר בעבר לא לענות להנחיות הממשלה. כל הדברים האלה, כפי שראש הממשלה כותב הערב מכתב למנהיגי האופוזיציה, בעצם אומר להם, מה שאתם עושים פשוט מעודד אנרכיה. טוב, נדבר על מה שקורה ביש עתיד, המלחמה הפוליטית שם, אופר שלח אתגר את לפיד, ולפיד הראה לו את הדלת החוצה. כן, אז כפי שכבר אמרנו וסיכרנו, ככל הנראה, החברות הזאת, שהיא גם שותפות פוליטית יחסית ארוכת שנים, כנראה הגיעה לקיצה. כפי שראינו היום, חבר הכנסת שלח נכנס אל ישיבת עשייה, וכמעט שלא פנו אליו, כנראה הכיוון ברור. יאיר לפיד אומר, אני לא הולך למהלך של פריימריז. בואו נצפה בדברים. תהיה התמודדות, אני מברך עליה, הגיע זמנה, אבל אנחנו נעשה הכל בלי לחץ, אף אחד לא מציב לי אולטימטומים. אני לא אתן לתופעות שהרסו מפלגות כמו העבודה, כמו קדימה, להרוס גם את יש עתיד. ויש עתיד חברים, אלפי פעילים שנלחמים שנים בשוחות, הרוויחו זהה בצמתים, בגשרים, את הזכות לעצב את דמותה וגם לבחור את הנהגתה. טוב, אז המלחמה שם ממשיכה. הוא קרא לו בין השאר פחדן, רמז. כן, ואמר, מי שאמיץ לא מתנהג כפי שהתנהג. השותפות הזאת הגיעה לקיצה כמעט בוודאות. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. לעניין הבא, הותר לפרסום שבק מנה פיגוע בצומת בילו. על פי הפרסומים, חמאס גייס תושב שגב שלום כדי שיניח מטען חבלה שם. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, ערב טוב. שלום, ערב טוב, שרה. מה הפרטים שאנחנו יכולים לומר? קודם כל, הפרטים הטכניים, ואחר כך כמה מזעזעתי העובדה הזאת, שערבי ישראלי נכנס ויוצא לתוך רצועת עזה בהיתר ישראלי. הסיפור הוא, מדובר בבחור בן 30, ערבי ישראלי, תושב שגב שלום, יישוב כשמו כן הוא, על גבול ישראל למצרים, שאשתו, אחת מנשותיו, מתגוררת בעזה. והוא מקבל היתרים ואישורים מכל הגורמים הביטחוניים בישראל להיכנס, לצאת ולבוא מתוך רצועת עזה. הוא עושה את זה דרך מעבר ארז כבר כמה וכמה שנים. לפני כמה שנים החמאס הבין שיש להם כאן קלף מנצח, והטיל עליו משימה קטנה, כביכול פשוטה, לנסות למפה היכן ישנם מערכות של כיפות ברזל, היכן ישנם מערכות נוספות, היכן תנועת של חיילים וכדומה. וכעבור זמן לא ארוך, עם הטעם גם הבא, גם יותר התיאבון, ואז החמאס מטיל עליו לבצע פיגוע של הנחת מטען בצומת בילו במרכז קניות הומה, כדי להרוג לפי דבריהם כמה שיותר יהודים. כאן במקרה הזה כבר עולים עליו כוחות הביטחון, עוצרים אותו, והבוקר הזה מובאת הפרשייה הזאת לידי בית המשפט המחוזי שמתיר את
הפרשייה הזאת לפרסום. כן. זאת הפעם החמישית, שרה, שבה ערבי ישראלי השנה מנסה לבצע פיגוע, ברור שם זה נעצר במקרה הזה, במקרים אחרים ראינו את זה גם ברציחתו של החייל בערד, זה לא צלח. כן, ובאמת ההבחנה הזאת שאנחנו שמים לב שערביי ישראל לצד הרצון של מדינת ישראל לשלב אותם בחברה, עדיין יש זהות לאומית. שרה, את שומעת אותי? כן, אני שומעת. תמשיך. אז כפי שאת אומרת, גם צהל עכשיו הולך ותופס פיקוד יותר ויותר בנושא של ההיערכות לפיקוד העורף. אז כבר מהערב היו מוכנים 500 חיילים לעזור לשוטרים ולאנשי עירייה, פקחים, לאכוף את העוצר הלילי. זה נדחה כרגע ב-23 שעות, עד ל-7 בערב ומחר, פחות מ-23 שעות. בכל אופן, פעם ראשונה מזה 6 חודשים ששוב חיילים ימצאו את עצמם משוטטים בכבישי ישראל, ברחובות הערים עם נשקים כדי לסייע לשוטרים, וזאת בנוסף לעוד 300 חיילים נוספים שכבר הוכשרו לכל המערך של הבדיקות. כן. בנוסף לכך, גם הערב הזה כבר 2,000 חיילים. משרד הבריאות מבין שמי שיכול לנהל את המערכה הזאת הוא פיקוד העורף, ולכן ההתנגדות שלהם מוסרת, ונכון להשעה הזאת למעלה מ-3,000 חיילים בדרגות כאלה ואחרות נמצאים במרחבי הערים בישראל כדי להדביר את מגפת הקורונה. קובי פינקלר, תודה רבה שהיית איתנו. כלכלה עכשיו, גירעון C של 87 מיליארד שקלים מחודש ינואר. מצד שני, לא תאמינו, יש גם סיבות לאופטימי יותר. אז צדוק פרשננו הכלכלי, ערב טוב. ערב טוב. כן, אני לא יודעת כמה סיבות לאופטימיות בנושא הגירעון, בנושא תחושת הצרכנים ומדדי אמון הצרכנים. יש הרבה סיבות לאופטימיות, מדדי אמון הצרכנים, גם של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה וגם מדד אמון צרכנים של בנק הפועלים, מראים שהציבור מרגיש יותר טוב כלכלית גם באוגוסט, וגם צופה שבהמשך בספטמבר מצבו ימשיך להשתפר. זה אומר שאנחנו לומדים לחיות עם הקורונה, אבל הגירעון באמת הוא נקודה מאוד מאוד משמעותית. הגירעון מטריד, גירעון של גירעון כל כך גדול, זה דבר שאנחנו נצטרך לשלם אותנו, לשלם אותו. לגמרי, נצטרך לשלם אותו בשנים הבאות ואולי אפילו בדורות הבאים. הגירעון הוא לא רק 8.1% נכון לאוגוסט, הוא אמור להגיע עד סוף שנה ל-14.3%, זה לפי הצפי. אבל צריך לקחת בחשבון, שרה, שאנחנו נמצאים במשבר עולמי. הצפי לגירעון בארצות הברית עומד על 16% מהתוצר. הצפי באנגליה עומד על 18% מהתוצר. בסקוטלנד למשל על 27% מהתוצר. זאת אומרת, מצד אחד יש פה רגע, משבר כלכלי, בישראל, כל המדינות בעולם. כמה בישראל הגירעון, כמה הוא אחוז מהתוצר? כרגע, נכון לאוגוסט, הוא עומד על 8.1% מהתוצר. הצפי לסיים את השנה ב-14% מהתוצר. רק כדי שניכנס לפרופורציות, הגירעון ביד הגירעון ב-2018 ו-2019 בארץ היה 2.9%. כשסיימנו ב-2018 ב-3.1% וב-2019 ב-3.7%, האדמה הכלכלית רעדה איך יש כזאת חריגה מהגירעון, ופה אנחנו מדברים על 14% לשנה. אלה מספרים מפחידים, זה אומר שבשנים הבאות יהיו אתגרים כלכליים מאוד מאוד משמעותיים, אבל הם יהיו אתגרים של כל העולם. השאלה פה עכשיו, האם אנחנו הולכים בעקבות התחלואה הגבוהה לסגור את המשק ולהעמיק את הנושא הזה, או שאיכשהו נצליח לצלוח את זה בלי לסגור את המשק, כי אסור גם לקלקל את מדדי אמון הצרכנים. שוב, הצרכנים מרגישים הרבה יותר טוב באוגוסט, זה על פי כל הסקרים, וצופים גם לשיפור משמעותי. על זה צריך לשמור, זה חלק מאוד חשוב בהתמודדות הכלכלית שלנו. כן, הדילמה הבלתי אפשרית בין הכלכלה לבריאות. תודה רבה לך, ארז צדוק. ערב טוב. תודה רבה. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות, מיד אחר כך נהיה עם פרופסור איתמר גרוטו, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות. כבר חוזרים. עכשיו נאמר שלום וערב טוב לפרופסור איתמר גרוטו, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות.
שומע אותי? פרופסור גרוטו, אתה שומע אותי? אני שומע אותך היטב, כן. יפה. עכשיו אנחנו גם שומעים אותך. היית כאן ב-19 באוגוסט, לפני 3 שבועות. אמרת שאם המצב יחמיר, אז אנחנו נלך לצעדים הרבה יותר דרסטיים. מאז, מ-19 באוגוסט ועד היום, נוספו 300 נפטרים למניין הנפטרים מהקורונה. אנחנו לא מרגישים שיש פה איזושהי תחושת מלחמה. אני חושבת שכל אירוע אחר במדינת ישראל שהיה מסתיים עם 300 נפטרים בשלושה שבועות, המדינה הייתה עוצרת מלכת. תראה, אני יכול לדמות את זה למצב של מלחמת התשה, או מצב כזה שבאמת יש מצד אחד לוחמים שבחזית, יש נפגעים, יש הרוגים, אבל בשאר מרכז הארץ שרחוקה מהחזית הזאת היא ממשיכה לחיות כרגיל. ואת הדבר הזה אנחנו רוצים לשנות בעיקר באמצעות מודל הרמזור. מה זה אומר שאתם רוצים לשנות באמצעות מודל הרמזור? אם היית כאן לפני 3 שבועות ודבר לא השתנה עד עכשיו, אז מה אתם כן רוצים לעשות? הייתה היום מסיבת עיתונאים, כל מה שאמרו 4 האנשים שעמדו שם, החשובים, שאמורים להוביל את המדיניות, זה מה הם לא עושים, הם לא רוצים להגיע לסגר, מה כן? אז אני רואה באמת שמודל הרמזור, קודם כל, כבר הכניס את המודעות לראשי הערים. אני רואה את התגובות של ראשי הערים לצבעים שלהם, והתגובות שהם לפעולות שעושים, ואני חושב שבהחלט אנחנו יכולים לבנות את זה, שראשי הרשויות והמועצות, אפילו את הסמכויות שלהם בהקשר הזה, וככה אנחנו נראה שינוי גדול בהתנהגות של הציבור, כי זה רק מה שיביא את הירידה בתחלואה. בינתיים אנחנו רואים קצב הכפלה שעבר מ-55 ימים להכפלת מספר הנדבקים, כשאנחנו דיברנו לפני 3 שבועות, לבין קצב הכפלה של 10 ימים. המצב הולך ומחמיר. אתה אומר מה אתם מתכוונים לעשות, ואני שואלת את עצמי, אולי הפסדנו 3 שבועות מאוד מאוד חשובים. תראה, אני לא חושב, אני חושב שאוגוסט היה חודש לא קל לכולנו מבחינת ההתנהלות, כי בסוף אנשים היו בחופש, קצת פרקו עול בכל מיני מקומות, ואני חושב שדווקא עכשיו הכניסה לשגרה, יחד עם מודל הרמזור, יכולה להוריד לנו את התחלואה. חשוב לזכור שהעלייה בתחלואה, בעיקר בנדבקים, זאת אומרת שזה גם קשור למספר בדיקות גדול יותר, וגם לעובדה שיש לנו הרבה יותר צעירים בקרב החולים, כך שלא בכך כולם יתורגמו אחר כך לחולים קשים ונפטרים. ברור שרואים גם עלייה מסוימת בחולים הקשים, אבל בקצב איטי וקצב הכפלה ביותר קטן. כשהיית פה, שוב אני מתייחסת לרעיון ההוא, אמרת שההדבקה בחוץ היא כמעט ולא קורית, כששאלתי אותך לגבי ההפגנות, אתה עדיין חושב שההפגנות זה גורם שלא מעביר הדבקה? האם בדקתם את זה באופן מדעי? אז תראה, קודם כל אנחנו יודעים שההדבקה בחוץ היא הרבה פחות. יחד עם זאת, התקהלות היא התקהלות בחוץ, ובכל זאת יכולה להיות הדבקה גם בהפגנה וגם באירוע תרבות. ולכן אנחנו באמת חושבים שכל התקהלות היא התקהלות לא טובה. יחד עם זאת, אין לנו נתונים על הדבקה כמובן בתוך ההפגנות, כי בסוף הנתונים שלנו מבוססים על דיווח עצמי של האנשים, והרבה פעמים לא תמיד ידווחו בדיוק איפה הם היו, וגם אם מדווחים, אנחנו לא יכולים לדעת בדיוק איפה הם נדבקו. כן. אני חושבת שמעבר להאם נדבקו וכמה בהפגנות, המשמעות שמדינת ישראל מאפשרת לאלפי אנשים להתכנס יחד, כדי להפגין, בעוד שהיא אינה מאפשרת דברים אחרים כמו אירועי תרבות לצורך העניין מצד אחד, או תפילות בבתי כנסת, זה פורר את האמון במערכת הבריאות. כלומר, אם זה לא מסוכן בחוץ, אז זה לא מסוכן בחוץ, ואם זה כן, זה כן. התחושה הזאת שיש הנחיות שונות לאירועים שונים, למרות שהמצב הוא אותו דבר, היא בעייתית, היא פוררה את האמון. אז תראה, בדיוק זה התפקיד של מודל הרמזור, שהוא בא לייצר אחידות. הוא מאפשר גם לאירועי תרבות עד 1,000 איש בחוץ, הוא מאפשר תפילות בהיקפים גדולים, מאפשר קיום של סליחות, תפילות בכותל, ועוד הרבה מאוד אירועים, פעילויות שאפשר לעשות היום בחוץ. כך שאני חושב שזה באמת יצר מצב שמאפשר הגינות לכל, להתנהל לכל. זה לא שאנחנו סוגרים רק דבר מסוים ספציפי, או פותחים רק דבר מסוים ספציפי. כן. אתם הולכים לפנות אולי, אני לא יודעת באיזה דרך משפטית,
שעמדת משרד הבריאות תהיה שהפגנות מעל 1,000 איש לצורך עניין תהיינה אסורות? זה לא במנדט שלי, ההחלטות האלה זה כבר שיקולים פוליטיים, אני לא מעדיף לא להיכנס לזה ואני גם לא אכנס למנגן של שיקולים הזה. אבל אתה כרופא, אתה חושב שזה היה נכון לעשות את זה? אני מעדיף לא להתייחס. טוב, נעבור לעניין הבא. גם זה אומר הערב, המצב בבתי החולים לא פשוט. מה זה אומר? תראה, זה אומר שבסך הכל אנחנו חווים את העלייה בבתי החולים. אנחנו מתקרבים כבר ל-900 וקצת יותר מאושפזים בבתי החולים. בוודאי שהעומס ניכר בכל בתי החולים. יש מקומות שקצת יותר, בצפון למשל עכשיו יותר מאשר במרכז. אבל בהחלט זה עדיין לא מצב שבתי חולים לא יכולים להתמודד איתו. התפקיד שלנו כמערכת הבריאות ומנהלי מערכת הבריאות זה לעזור לבתי החולים להתמודד עם התחלואה הזאת בכל האמצעים והכלים שברשותנו, ואכן כך נעשה. כן. אתה יודע מה, לסיום אני רוצה להגיד לך, פרופסור גרוטו, עם הרבה הערכה אליך, שנדמה לי שיש פער בין מה שאתה חושב שהיה צריך לנקוט, באיזה צעדים היה צריך לנקוט, לבין מה שנעשה בפועל. אנחנו כאזרחים מרגישים שבעצם לא נעשה דבר בחודש האחרון, ואני רוצה לשאול אותך אם אתה שלם עם המקום שלך בתוך משרד הבריאות. אני מאוד שלם, דרך אגב, אני חושב שעשינו הרבה דברים. כל נושא של פיתוח מודל רמזור זה היה מהלך מאוד מורכב, וסוף סוף הוא ייכנס לפעילות. אנחנו תגברנו את יכולת הבדיקות והחקירות האפידמיולוגיות יחד עם פיקוד העורף. אני חושב שהרבה דברים נעשים מאחורי הקלעים שהם פחות אולי בולטים, אבל אנחנו בהחלט במצב הרבה יותר טוב היום להתמודד עם הקורונה מאשר מה שהיינו לפני 3 שבועות. ואני חושב, אני מאוד שלם עם החלטות, אני לא חושב שצריך החלטות מחמירות יותר, אלא צריך להמשיך בקו הקיים. לא, היו החלטות שרציתם לנקוט וביטלתם אותם בגלל לחץ ציבורי. רציתם לעשות סגר על 40 ערים, זה עבר לסגר לילי, הסגר הלילי נדחה. כלומר, יש הרבה לחץ עליכם ואולי יש פחד לנקוט בצעדים ממשיים. תראי, אני חושב שזה לא, אנחנו מקיימים מנגנונים של היוועצות עם ראשי הערים, וזה חלק מהתהליך שצריך לקיים. זה לפי החוק מחייב אותנו לעשות את זה, וגם נכון לעשות את זה. ואנחנו שומעים מה יש שם נאמר. ולכן אני חושב שצריך לקחת את זה גם בחשבון, לא כל דבר צריך להסתכל דווקא בלחץ הפוליטי, כן. אלא בסוף המטרה שלנו לשמור על האזרחים ועל האמון של ראשי הערים בנו גם. כן. פרופסור איתמר גרוטו, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, הרבה הערכה על זה שהתראיינת וגם על העבודה הקשה שאתם עושים. תודה רבה. תודה רבה וערב טוב. ועכשיו נאמר שלום לעורך הדין עדל בדיר, ראש כפר קסם, שלום. שלום, ברכה. אז אצלכם אתם נחשבים עיר אדומה, נכון? נכון, אנחנו מבין הערים האדומות, אפילו היינו מערים, מעשרת הערים האדומות, מה שנקרא מובהק, כן, אדום מובהק. מה זה אומר? כמה חולים לכמה תושבים? אנחנו היום עומדים על 400, קרוב ל-400 חולים פעילים, מעל 1,000, 1,000 ומשהו, 1,050 חולים מאומתים מאז תחילת המגפה. וכמה תושבים יש בכפר קסם? 24-25 אלף. ואיפה היו ההדבקות העיקריות? תראי, עברנו את הגל הראשון, כפר קסם, כמו כל הערים הערביות, בהצלחה ואפילו בהצלחה גדולה. עם הגל השני היו שני פרמטרים שלא היו בגל הראשון. הפחד לא היה בגל השני. אנשים בגל הראשון היה להם פחד מהקורונה, משהו חדש, אנשים פחדו וראו את התמונות של המתים במדינות אחרות. אחרי זה הכל יצא, כאילו הכל נפטר, כל הסגר נפתח, ואז אנשים, מרכיב הפחד לא היה. והדבר העיקרי היה עונת החתונות. בחודש, לקראת חודש סוף, חודש שישי, תחילת חודש שביעי, התחילה עונת החתונות. 80% מהנדבקים והחולים בחברה הערבית, אני מדבר במיוחד על כפר קסם, היה מעניין של החתונות. כן. אתם ניסיתם לאכוף את ההנחיות? בוודאי, אנחנו התחלנו בתוכנית יחד עם הצוות של גמזו, יחד עם פיקוד העורף, יחד עם המשטרה, עם משרד הבריאות,
התחלנו בתוכנית כפיילוט לפני שלושה שבועות, והתחלנו ביישום של התוכנית הזאת לפני שבועיים. אנחנו היום, כפר קאסם, הם היו עושים חישובים לגבי רק חמשת הימים האחרונים, כפר קאסם לא הייתה באדום, אבל עושים חישוב כל שבועיים. אנחנו ירדנו מ-80 חולים ביום, 70-80 חולים ביום בממוצע, עד לפני חודש. כן. בשבוע האחרון אנחנו בממוצע של 20. קצב ההדבקה ומקדם ההכפלה, אנחנו חזרנו, היינו 2-2.5, היום אנחנו בממוצע הארצי של 1.15. ואיך זה נעשה? יש שוטרים או שפקחים מהעירייה, חיילי פיקוד העורף מסתובבים בכפר קאסם? אנחנו הכנו יחד עם פיקוד העורף, יחד עם משרד הבריאות והצוות של גמזו ושל איימן סייף, הכנו תוכנית כוללת. וזה היה כפיילוט, בוא נגיד, בחברה הערבית, שזה כולל מוקד חירום, הקמת משל"ט שאנחנו הולכים להקים אותו, מטה חירום. כן, ובעיניך התושבים הולכים להיענות? כי יכול להיות שאנחנו נראה איזה שהם חיכוכים אולי עם כוחות הביטחון? לא, את האמת, גם עוד בשבועיים האלה אנחנו פנינו לאנשים בעניין של החתונות, אנשים דחו, 80% מהחתונות נדחו. כן. מי שקיימו במיוחד בשבוע, שבועיים האחרונים את החתונות, היו מעט מאוד שהפרו את הכללים, כולם כמעט עבדו לפי הכללים, בגלל זה אנחנו רואים את הירידה שבתחלואה. הקמנו צוות של עובדים סוציאליים, של צוות מוקד פסיכולוגי, מוקד רפואי, כן. ככה שאנשים לא יצטרכו לצאת מהבית, סיפקנו דברי מזון ותרופות לאנשים בתוך הבתים, הוצאנו אנשים למלוניות. טוב, נקווה שהדברים האלה יסייעו לכם באמת להפוך לעיר ירוקה. כל הדברים האלה ביחד הצליחו להוריד את התחלואה. אני חשוב לציין, הסגר או העוצר הלילי הוא לא הפתרון לתחלואה. הוא כמו מכת חשמל שמאפס את הנתונים, אבל עבודה אינטנסיבית ושיתוף הציבור, ואני בונה באמת, אני מאמין בציבור שלי בכפר קאסם, כן. הם נענו ללא סגר וללא עוצר, פנו, שיתפו פעולה איתנו, ויש הענות, אנחנו עלינו מ-70 בדיקות ביום, כן. ל-400 בדיקות כמעט כל יום, יחד עם פיקוד העורף. שיתוף פעולה של כולם, של העירייה, של התושבים, של פיקוד העורף, של המשטרה, של כן. כל הציבור, של גמזו, אני מאמין ביחד, נצליח, והנה אני אומר גם לציבור שלי וכל מי ששומע אותנו, כפר קאסם תהיה עיר ירוקה בעבודה אינטנסיבית ושיתוף פעולה. תהיה עיר ירוקה ותישאר ירוקה, אינשאללה. תודה רבה, עורך הדין עדל בדיר. תודה. תודה רבה לכם, תודה. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד אחר כך נהיה עם אלמנתו של הרב ישי אוחיון שנרצח לפני שבועיים, כבר חוזרים. עכשיו למוות הקשה ביותר של החייל אריאל יואב צפריר במסיבת טבע. בית המשפט העריך עד יום רביעי את מעצרם של ארבעת החשודים שנעצרו לאחר המסיבה. לפי החשד, בשעה 4:30 לפנות בוקר הגיעו צפריר וחבריו למסיבה ולקחו סמים. כעבור שעתיים צפריר החל להרגיש ברע, שלחו אותו לנוח ברכב. רק בסביבות השעה 1:30 בצהריים יצרו קשר חבריו של צפריר עם מד"א. והוא פונה במצב קריטי לבית החולים ונפטר לאחר מכן. איתנו בעניין הזה סגן ניצב בדימוס שמוליק רוזנטל, ללא פילטרים, אתה מרצה ומלווה גמילה מהתמכרויות. שלום לך. בוא נדבר קודם כל על התופעה המסוכנת הזאת של מסיבות טבע עם סמים ואלכוהול. מסיבות הטבע היסטורית התחילו אי שם במזרח, הודו, גואה וכדומה. סוג של מסיבות שמתקיימות במשך יממות רבות. השימוש בסמים הוא חלק אינטגרלי מהנושא הזה של המסיבות. המסיבות האלה מאופיינות בהרבה מאוד צבע, רעש, ריקודים, מוזיקה, טכנו, אאוס. שאנשים לא באמת יודעים מה החומרים שהם לוקחים, נכון? נכון. צריך לומר שישראל הפכה להיות מעצמה.
הגיע בשנות ה-90 הטרנד הזה לישראל, ומאז רק הולך ומתעצם. היום ישראל נחשבת מעצמה בתחום הזה של מסיבות הטבע. כן, די הזוי לקרוא לזה מעצמה, אבל זאת התמונה. מפוקפק, אבל בסוף, בטרנד העולמי של הטרנס ומסיבות הטבע, זה המצב. וכמי שהיה במשטרה, איך זה שהדבר הזה לא מפסיק, אלא רק הולך ומתרחב? אני רגע אגע בהקשר הזה של הסמים, ואז אנחנו נמשיך הלאה. בגדול מדובר במסיבות, מדובר בגדול במסיבות מחתרת, שהקצה שלהם שיש יחצנים, שרק פורום שבאמת הוא קהל היעד של המסיבות האלה, הוא זה שמקבל את ההודעות. במאפיינים, המסיבות האלה מתקיימות כשמם כן, הן בטבע, אבל לא סתם בטבע, אלא במקומות נידחים, רחוקים מריכוזי אוכלוסייה, לאמור יערות, מדבריות, מחצבות, חופי ים. בכל מקום שאפשר לעשות באמת רעש מטורף, יש שם קירות של רמקולים במוזיקת הטרנס. השורה התחתונה, בדרך כלל אם אין מודיעין, אז אי אפשר להגיע, וכשיש מודיעין, אז מפזרים את המסיבות האלה. בסופו של דבר, המשטרה, ככל שידוע לי, ובטח בתקופה שלי שהייתי מפקד תחנה ומפקד על יחידות מבצעיות של המשטרה, ככל שידענו על כאלה מסיבות, היינו מטפלים בהם, תוך החדרה של שוטרים סמויים, איסוף ראיות כנגד המארגנים, סוחרי הסמים, ביצוע מעצרים. כי לכאורה הם יכולים לומר שהם רק מסיבת טבע פשוטה, בלי להשתמש בסמים. ייתכן שזאת יכולה להיות איזה סוג של טענת הגנה. השורה התחתונה, אין דבר כזה מסיבת טבע בלי סמים. סמים זה חלק בלתי נפרד מהתרבות הזאת. נגעת לפני כן בנושא הזה של הסמים. כן. אומר לך, אנשים מגיעים באמת מתוך רצון לבוא, לפרוק, להשתחרר, ובאמת יש בזה איזה סוג של מלכודת דבש, כיף, שמח. אנשים לא יודעים פשוט איזה סמים הם לוקחים. הקצה, מה שמקובל לקחת במסיבות כאלה, זה סמים סינתטיים וכימיים, שיש להם השפעה קשה מאוד על המוח, עם אחוזים מאוד מאוד גבוהים, בעיקר ב-LSD, על כל מה שקשור להתקפים פסיכוטיים. אז אני מוסיף את האקסטזי, את ה-MD, את כל יתר הסמים שנחשבים להזיות, מוצרי הקנאביס, נייס גאי, גז קצפות. על זה אני מוסיף את הקוקאין ואת הדוסה. השורה התחתונה, סלט של סמים. מי שלוקח, מרגיש לכאורה כאן ועכשיו בסדר, לא מבין, וזה פה נעוצה כל הבעיה. חוסר ידע משווע בקרב הצעירים לקראת מה הם הולכים. הקצה, התקפים פסיכוטיים, אירועי מוות, והרבה מאוד אירועים שלא מדווחים, כי בסופו של דבר מוציאים אותם החוצה, ואיך שהם מתפלקים. אז אני מקווה שצעירים שחשבו ללכת למסיבת טבע רואים אותנו ויחשבו 20 פעמים לפני. מה אתה אומר להורים שלהם? ההורים בסופו של דבר זה קהל יעד מאוד משמעותי, כי בסופו של דבר מי שמעביר את המסר לילדים זה פחות עד ופחות אני, למרות שאני מרצה באוניברסיטאות בקרב חיילים, תיכונים, בסוף, החינוך מהבית הוא זה שחשוב וקובע. להורים אני אומר, אתם חייבים לדעת בנושא הסמים, ובדגש למסיבות הטבע, אין דבר כזה מסיבת טבע שאין בה סמים. זאת אומרת, אין מצב שעכשיו יבואו לילד ויגידו לו בוא למסיבת טבע, ידע הילד, בוא למסיבת סמים. ידע הילד, תתרחק, טוב לא יצא מזה. כן. וכמו שציינת, זאת לא פעם ראשונה שהאירוע הזה נגמר במוות כל כך מכאיב ומיותר. הייתה בחורה שנפטרה. נכון, כבר דוד ביער להבים לפני מספר שנים. לפני כן הייתה עוד מסיבה בצפון שבמהלכה נפטר מישהו. למרבה הפרדוקס, זו מסיבה שהייתה תחת הבטחה של המשטרה, אבל זה סוג של תמימות לחשוב שיש איזשהו גורם הבטחתי שיודע למנוע את הכניסה של הסמים. ואני הייתי מנצל את המעמד המכובד הזה ולספר על עומר לב. עומר לב, ילד ממשפחה נורמטיבית לחלוטין, אנטיתזה לכאורה למי שיכול להשתמש בסמים, אבא דוקטור במכון ויצמן, אמא בעלת עסק מאוד גדול באזור גן יבנה. השורה התחתונה, גדל בבית עם חינוך כמו שלי ושלך, כמו כל הילדים, בגיל הטיפש 16, בתוך המדרון החלקלק הידוע מראש, סיגריות, אלכוהול, קנאביס, חשב שלא זה לא יקרה, שירות צבאי, השתחרר, עודו, מסיבות טבע, כן. התקפים פסיכוטיים, מחלצים אותו, השורה התחתונה מגיע לארץ, ובין גמילה לגמילה, אירוע טרגי, מת, וכולם שידעו, למוות יש פנים, כן. יש משפחה ולא עוד. סגן ניצב בדימוס שמוליק רוזנטל, תודה רבה שהיית איתנו, ואם הצלחנו לסייע למישהו או להאיר כמה נורות אזהרה, אז דיינו. תודה רבה. אמן. תודה. לפני כמעט שבועיים נרצח בדקירות סכין בפתח תקווה הרב הקדוש הרב שי אוחיון, ומצטרפת אלינו עכשיו סיוון אוחיון אלמנתו. שלום. שלום, ערב טוב.
רגע אחרי השבעה, ואני מניחה שעוד לא קולטים את הסיטואציה. נכון. רגע אחרי, ועוד המון רעש סביבנו, ועדיין לא קולטים ממש. עדיין הבית מלא באנשים ולא... יש משהו שאת נאחזת בו, שעוזר לך טיפה להרים את הראש? קודם כל האמונה, זה הדבר הכי גדול שמחזק אותנו ועוזר לנו להרים את הראש ולקום בבוקר, והילדים הקטנים שעוד צריך לטפל בהם ולגדל אותם. אנחנו לא שואלים למה. כן. זה המזל, שאין לנו למה. אנחנו מקבלים את זה באהבה ובהרכנת ראש, רק שהקושי והחלל הוא עצום. בטוח, ואני בטוחה גם שקשה גם להיות חזקה אל מול הילדים וגם להישבר כמו שהיית רוצה להישבר. לא הייתי רוצה להישבר. אנחנו יודעים שבעצם יש לנו כאן עוד תפקיד, ויש לנו שליחות לעשות כאן, החיים לא נעצרו. מבחינתנו, שי גם הוא ממשיך את החיים, פשוט במימד אחר, לא איתנו. באמת את מדהימה, אני מבינה שהרב שי דיבר על האפשרות שהוא ימות ממש באותו יום, כאילו השאיר איזושהי צוואה. נכון, הוא השאיר סוג של צוואה. היינו מדברים המון על העניין הזה של אחרי, מה יהיה עם עניינים של קבורה, אבל זה כי שי תמיד ראה את התכלית. ביום, בערב שלפני, וגם ביום עצמו, הוא ממש דיבר על זה ביותר דיוק. הוא דיבר עם אחד החברים שלו בערב, ועל העניין של קבורה, איך הוא היה רוצה להיקבר, מה הוא לא היה רוצה. וכמה דקות לפני שהוא עלה לאוטובוס, הוא הזהיר אותו שלא יספיד אותו בלוויה שלו. זה היה ממש בדיעבד, זה היה ממש סימנים מובהקים. שמשהו ידע? כנראה שהנשמה הרגישה. אומרים שהנשמה מרגישה, אז כנראה שהנשמה הרגישה. איזה מין איש הוא היה? מה אפיין אותו במיוחד? הוא היה אדם מיוחד מאוד, הוא היה אדם דגול מבחינת המידות שלו. אחד הדברים שהכי אפיינו אותו זה שהוא לא שפט אף אחד, זה שהוא אהב את כולם, הוא לא הסתכל על הלבוש, הוא לא הסתכל על המעשים, יכול להיות שאת המעשים הוא לא היה אוהב, אבל את הבן אדם הוא תמיד אהב ותמיד כיבד ונתן והעניק. הוא לא היה נפגע מהאנשים, הוא לא היה כועס, הוא לא היה... חס ושלום נוקם או רוצה, הוא לא פגע באף אחד. את אומרת שהוא לא היה כועס, ואת אומרת גם שהוא לא היה נפגע. זה שני דברים שונים, לא לכעוס, אני יכולה להבין איך עובדים על זה, איך עובדים על לא להיפגע. פשוט היה כזה. אני לא, על הכעס, אולי זה משהו שהוא עבד עליו, אבל לא להיפגע, הוא פשוט היה אדם כזה, הוא פשוט לא נפגע אף פעם. גם אם אובייקטיבית היו פוגעים בו, ומבחינתי זו הייתה פגיעה, והייתי אומרת לשי, זה לא לעניין מה שהאדם הזה עושה. הוא היה אומר, זה לא משנה, יכול להיות שהמעשים האלה באמת לא טובים, אבל האדם עצמו הוא יהודי, ואני אוהב אותו, הוא לא פגע בי. בי הוא לא פגע. וואו. אני מבינה שהוא קנה כרטיסים לאומן. נכון, קנה כרטיסים, קנה כרטיס לעצמו ולבן הגדול. זו הייתה הפעם הראשונה שהם היו אמורים לנסוע ביחד בראש השנה. ולא הסתייע. סיוון, אם היינו שואלים אותו לפני רצחו, מה חשוב לו שנלמד ממנו? מה הוא היה אומר?
או אני שואלת אותך. אני חושבת שהכי חשוב לו היה להיות אדם פשוט, לא להיכנס יותר מדי לדברים של מי עשתה לי, מי לקח לי, מה, איך פגעו בי, פשוט להיות, להסתכל על עצמך, לתקן את עצמך כמה שאתה יכול ולא את האחר, לאהוב כל אדם באשר הוא, ואם יש משהו שקשה לך, אז תסתכל מבפנים, מה, למה זה קשה לך, למה זה פוגע בך, למה זה מציק לך. סיוון, אני מאוד רוצה להודות לך על השיחה הזאת, הלא מובנת מאליה, ואני מאחלת לך שהקדוש ברוך הוא ייתן לך הרבה כוחות להתמודד. אמן, תודה רבה. הפרקליטות רק נגיד הגישה היום כתב אישום לבית המשפט המחוזי נגד המחבל השפל, נקווה שמערכת המשפט תפתיע אותנו הפעם ותמצא איתנו, איתו את הדין, גם כדי להרתיע אחרים. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. עכשיו לסוף סוף דבר קצת נחמד. אם תמיד חשבתם שמתחשק לכם להיות חלק ממי שעושה את החדשות, אפליקציה חדשה יכולה לאפשר לכם לשדר שידורים חיים. ואנחנו משתמשים באפליקציה הזאת בערוץ 20, ואיתנו שניים, דוב צלס, מנכ"ל סנאפרס, שלום. שלום. ושלום לחגי לנג, סמנכ"ל השיווק. יחזקאל לנג, כן. יחזקאל, אוקיי, יחזי. אז שלום גם לך. קודם כל, מה זו האפליקציה הזו? אז סנאפרס בעצם זאת פלטפורמה שמאפשרת לערוצי מדיה, כמו ערוץ 20, לשתף את, את קהל הצופים שלהם במלאכה של יצירת התוכן החדשותי. בעצם... אז נגיד שאני גרה לי בעיר העתיקה וראיתי איזה משהו מרגש מהחלון למטה. יפה. מה עכשיו קורה? אז אוקיי, את יכולה להיכנס בעצם לאפליקציה של ערוץ 20, שיש שם כפתור שידרו מהשטח, ליצור אירוע ולהתחיל לשדר וידאו ישר לאולפן של הערוץ. באיזה אופן זה שונה משידור חי בפייסבוק או ביוטיוב? אתה לא יכול להגיע לקהל, חברת מדיה לא יכול להשתמש בקליק הזה. חברת מדיה, תמונות זה חדשות. בלי תמונות אין חדשות. כן. אבל להשיג את התמונות זה לא קל. זה עולה להם הרבה הרבה כסף לחברות מדיה להשיג את התמונות האלה. CNN ו-Fox News, כדוגמה, משלמים מיליון, מיליארד דולר לשנה, עם כל המשרדים שלהם בכל העולם, כדי לסקר את העולם. אנחנו נותנים להם פתרון מאוד מאוד זול ומאוד מאוד מהר, שעוזר לכם לסקר כל אירוע בעולם, על ידי זה שאנחנו הופכים את הקהל הצופים, לכתבי שטח. לכתבים, שזה לכאורה דבר שאני מניחה שכבר אמרו לכם את זה כשרק התחלתם לעבוד. איך לא חשבו על זה קודם? שזה סימן טוב למיזם שצריך לקרות בעולם. נכון. יש עוד מיזמים שגם הולכים באותו כיוון, אבל אנחנו עושים את זה באופן ייחודי מאוד. נכון. ובגלל זה גם... באיזה אופן זה ייחודי? ב-CNN משתמשים בזה. איפה עוד משתמשים? אז... CNN העתיקו מערוץ 20. הם כל הזמן עושים את זה. אנחנו... בסדר. כן, גם כשיש גוף שידור מנצח, אז כולם אחריו. נכון, אנחנו השתתפנו בתוכנית שנקרא The Bridge, The Builders, שבעצם זאת תוכנית לסטארט-אפס ששייך ל-Warner Media, למרצדס בנז, ובעצם הם מחפשים סטארט-אפים בישראל שיכולים לעזור לפעילות העסקית שלהם. וככה בעצם הגענו לחברות של וורנר מדיה, כמו CNN, CNN בספרדית, גם משתמש בנו. חזי, איך בעצם עלה רעיון? שמעתם קודם שיש איזושהי תחרות, או שזה דבר שאתם כבר הרבה זמן חושבים עליו? לא, אנחנו חושבים על זה הרבה זמן. אני איש תקשורת מעבר. ורצינו ללכת לכיוון של הדמוקרטיזציה של החדשות. עד עכשיו צריך הרבה הרבה כסף כדי לשדר ולאסוף חדשות. אנחנו מצאנו פתרון מאוד מאוד זול, שנותן לחברות מדיות יותר קטנות, וגם אפילו לבלוגרים לסקר את כל העולם מאוד מאוד מהר ובזול.
איזה מודל כלכלי יש לזה? כן, זה SaaS, זה Software as a Service. משלמים לפי חודש איזה סכום כדי להשתמש בפלטפורמה שלנו. הערוץ המשדר. נכון. נכון. וגם אפשר בעצם לשלם לכתבים, לאנשים בשטח שאנחנו משתמשים בהם ככתבי שטח או צלמים, אנחנו יכולים לשלם להם. טוב, אל תתחילו לעשות איתנו פה מסעים ומתנים יותר מדי קשוחים, חברים. אתם רוצים להיות... אתם רוצים שערוץ 20 יהיה טוב, נכון? אז אתם הכתבים שלנו, כל אחד יכול להשתמש באפליקציה הזאת, ולהיות חלק ממה שמייצר את החדשות, וככה אנחנו שוברים את ההגמוניה של התקשורת. זה לא יהיה ככה שכל מי שיש לו יותר כסף יוכל להיות זה שמביא את החומרים, אלא מי שיש לו יותר קהל, ואתם הקהל שלנו, אתם יכולים להיות חלק בעצם מי שמייצר את החדשות. יפה, זה כבר זמין, אני מבינה. נכון, זה זמין גם באפליקציה של ערוץ 20, וגם בעצם סנאפרס זה מה שמאפשר לערוץ 20 היום להיות הקול של העם. יפה מאוד, אז סנאפרס, דובי צלס, חזי לנג, תודה רבה שהייתם איתי. תודה רבה. לקראת סיום, אנחנו רוצים לקפוץ לאומן, ואיתנו משה טנזר, שלום. שלום וברכה, ערב טוב. ערב טוב, אתה כבר כמה שנים באומן? 10 שנים. תספר על האווירה עכשיו, ככה סביב החגים בצל הקורונה. תשמעי, אני הייתי בארץ 3 חודשים וחזרתי לאומן לפני איזה חודשיים ו... אז בהתחלה שחזרתי הכל היה רגוע וטוב, ואז התחילו לדבר מה יהיה בראש השנה, אם אנשים יבואו או לא יבואו. ואז מה שקרה גם המכתב שהפרופסור דאג לשלוח פה לנשיא ולהטריץ ולספר לכולם שהיהודים החרדים שרוצים לבוא לבקר פה בראש השנה הם הנגועים בווירוס, הם החולים, וזה מה שגרם שגם רמת האנטישמיות עולה ועולה ועולה, כאילו כבר מה שהייתי רגיל להסתובב ולצאת לקנות, כבר אני לא מסוגל לעשות את זה היום. אני מניחה שבמכתב לא היה כתוב שהם מביאי קורונה, אבל זה מה שנוצר בעקבות המכתב, ואני רואה שאתה פצוע, זה קשור? כן, לפני שבוע הלכתי לקניות עם חבר בעיר לעשות קנייה לכבוד הבית, לכבוד ראש השנה, ותקפו אותי 6 בחורים אוקראינים. באיזה הקשר זה היה? מה, הם אמרו לך משהו? הם חיפשו להגיע איתי לאיזה ויכוח, לאיזה מלחמה, זה פורסם בכל כלי התקשורת על התקיפה שלי. מה שלומך עכשיו? משתפר עם שבר באף וקצת ניפוחות, אבל לא יותר מזה. זה דבר שהיית רגיל אליו שמחפשים בעצם להתעמת עם יהודים, או שזה משהו שקורה עכשיו? ממש, ממש לא. היינו הולכים לחנויות ברוגע, בכיף, אף אחד לא היה מפריע לנו. ולאחרונה, יכול להיות שזה חוסר פרנסה, זה יכול להיות הווירוס, יכול להיות הרבה דברים, אבל הם פשוט כרגע הם מרגישים כאילו את האפשרות לבוא ולתקוף אותנו, ופשוט כבר לא נהיה נוח לצאת החוצה ולבצע קניות. אני מבינה שנשיא אוקראינה התיר ל-3,000 חסידים להגיע או מתפללים להגיע לאומן. איך אתה חושב שזה ייראה? תשמעי, כבר בשבוע, שבועיים, 3 האחרונים, מנסים להגיע למתווה, מנסים שגם הציון יוכל לעמוד במצב של הווירוס כיום, ואנשים יוכלו לבוא ולהתפלל בבטחה ובטוב. איך זה יקרה? מה מנסים לעשות? אני מניחה שאם אתה גר שם, אתה חלק מהעניין. עשו מלא, בציון עצמו בנו מלא גדרות ומלא כמו מין מסלול כזה שאת עוברת, ואת מגיעה לציון ואין לך אפשרות להתקדם. קודם כל, אתה נכנס לציון, אתה מחויב במסכה. החוק פה באוקראינה אומר, ברחוב אין לך חייב במסכה, ואתה מגיע לאזור סגור, אתה חייב במסכה. והציון כרגע מכנים שם מלא עמדות אלכו ג'ל עם אפשרות לבדיקת חום, בכניסה לציון עם מסכה ולשמור על מרחקים. משה טנזר, קודם כל אני מאחלת לך רפואה שלמה ושתהיה שנה טובה ומתוקה ובשורות טובות. אמן, תודה רבה, שנה טובה, כל טוב. לקראת סיום, תחזית מזג האוויר, מחר יהיה חם מהרגיל עד שרבי ברוב אזורי הארץ ולאורך מישור החוף הביל, ישררו עומסי חום כבדים עד קיצוניים, בערים ובפנים הארץ תחול ירידה קלה בטמפרטורות, ביום רביעי חם מהרגיל עד שרבי ברוב אזורי הארץ, ביום חמישי תחול עלייה קלה בטמפרטורות ויהיה חם מהרגיל עד שרבי. בקיצור, חברים, ממשיך להיות כאן חם, תשמרו על עצמכם, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.